תראה מה זה, סקר של אוניברסיטת אריאל מצא, יותר ישראלים רואים במתנחלים מכשול השלום. רואה, אפילו אוניברסיטת אריאל מצאה. זה מה שאנחנו אומרים פה כבר שנים. כן, סקר מעניין. רגע, אנחנו אומרים את זה כבר שנים? כן, איזה 40 שנה אנחנו אומרים את זה כל ערב. לא רק אנחנו, כל כלי התקשורת. אז רגע, לא יכול להיות שאולי אם אנחנו אומרים את זה כבר 40 שנה... מה? זה מה שמשפיע על אנשים שעונים על ה... על מה? לא חשוב. סקר מעניין. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמרוויחה המון כסף, אבל תהיה מוכנה לוותר על הכל בשביל יותר כסף. ונפתח בכמה ידיעות. איש ה-CIA, אדוארד סנודן, הדליף כי ממשלת ארצות הברית עוקבת אחרי מיליוני גולשים ברחבי העולם ואספה עליהם מידע. גולשים ברחבי העולם זעמו, זה פשוט נורא שהם יכולים לדעת בדיוק מה קורה בחיינו הפרטיים, שנייה לפני שאנחנו מעלים את זה לפייסבוק. אוסטריה הודיעה כי בעקבות הסלמת המצב בסוריה היא מחזירה הביתה את חיילי האום האוסטרים המוצבים בגבול לבנון. מהאום נמסר, אנחנו כוח לשמירת שלום, לא הוכשרנו להתמודד עם מצבי מלחמה. עשרות תלמידים התלוננו כי בחינת הבגרות בהיסטוריה שנערכה השבוע הייתה קשה במיוחד. התלמידים אמרו, הכניסו אותנו לחדר, לא הרשו לנו להשתמש בסמארטפונים, ואז נאלצנו לענות על שאלות. השבוע צוין שבוע הגאווה, בדיוק בזמן שהמשטרה עצרה חשודים ברצח שבוצע במועדון הבר נוער לפני 4 שנים. נמצא איתנו פעיל ותיק בקהילה הלהט"בית, פרח גורביץ', ערב טוב. סליחה, מותק, אני אעשה מה שאני רוצה, איך שאני רוצה, ועם מי שאני רוצה. רק אמרנו ערב טוב. ואני רק ציינתי. פרח, כל שנה נשאלת השאלה למה בעצם אתם מרגישים צורך לקיים את המצעדים הרב-תניים האלה. מה זאת אומרת, אלחנן, בשביל להעלות את המודעות והסובלנות, נכון פרח? תגידי, נראה לך, בשביל לעצבן את החרדים. למה לעצבן את החרדים? סליחה, אני אצבן את מי שאני רוצה, מתי שאני רוצה, ועם איזה חולצת בטן ורודה שאני רוצה. פרח, בשבוע שעבר נעצרו סוף סוף חשודים ברצח בבר נוער, 4 שנים אחרי האירוע. אני אומר לך, זה פשוט חבורה של הומופובים. הרוצחים? משטרה. סליחה, מה זה 4 שנים לתפוס רוצח? ב-CSI עושים את זה ב-40 דקות. טוב, בכיר בקהילה הסתיר מהמשטרה מידע, הוא בעצמו עצור עכשיו. נו, הנה לך, הומופובים. אבל הוא חשוד באונס, יהיה צורך לבדוק את פעילויות הבר נוער לאורך כל התקופה. אלחנן, אתה מה זה לא בטוב לקהילה? תיזהר שלא נעיף אותך מבית האח הגדול. אני לא בבית האח הגדול. וגם לא תהיה. אתה הומופוב? לא, מה פתאום? אז תעשה משהו עם החולצה שלך. מר גורביץ', מיד לאחר הרצח, לפני 4 שנים, דוברי הקהילה הגאה מיהרו להאשים את החרדים. סליחה, אני אשים את מי שאני רוצה, במה שאני רוצה, ועם איזה מניע שאני רוצה. אוקיי, אבל היום כשיודעים שמדובר בעבריינים מוכרים מפרדס קץ ולא בחרדים, אתם לא מרגישים שאולי הטחתם האשמות שווא? אתה יודע מה? אתה צודק. אני באמת רוצה להתנצל בפניהם. בפני החרדים. בפני הצעירים מפרדס קץ. אני מה זה מצטער שקראתי לכם חרדים. זו לא ממש ההתנצלות שציפינו לשמוע. רוניטוש, מאמי, את גם יוצאת נגד הקהילה? תיזהרי, אנחנו נדאג שאת לא תזכי בקדם אירוויזיון. אבל אני לא זמרת. וגם לא תהי. תומופובית? מה פתאום? לא, כי את קצת נראית. שאלה אחרונה, פרח. איך אתה חגגת את השבוע האחרון? היה מדהים. הייתי כל השבוע אצל הספר שלי. באמת? למה? מה זאת אומרת? היה שבוע הספר העברי. זה היה שבוע הספר העברי. ספר? את בטוחה? אז למה כל הספרים יצאו לרקוד ברחובות, אה? זה פרח שלנו. גם בזמנים קשים שומר על מצב רוח. פרח? תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. האביב הערבי מביא תופעות שלא הכרנו קודם. רוח של התנדבות, רצון לעזור, אמונה אמיתית בעתיד. אך האם הנהגת ישראל יודעת לנצל את חלון ההזדמנויות הזה כדי לקדם את השלום? על כך מיד. המלחמה בסוריה מביאה צעירים ערבים רבים להתנדב, להקריב את זמנם, עתידם האישי ואפילו את חייהם למען המטרה.
חסן אל חלד הוא צעיר בלגי ממוצא ערבי, שכמו כל הצעירים הבלגים ממוצא ערבי, היה עסוק בעיקר בלימודים, בילויים, או שריפת דגלים של ישראל וארצות הברית. אך המלחמה בסוריה שינתה את חייו. חסן, מתי בעצם חשת שהדחף האידיאולוגי מושך אותך להצטרף אל המורדים בסוריה? שראיתי שהורגים הרבה אנשים. ומה אתה מתכוון לעשות כחלק מהעולם הערבי החדש הנגלה אל מול עינינו? להרוג הרבה אנשים. למרות הדימוי השלילי שגורמים אינטרסנטים יצרו להם בארץ ובמקומות אחדים באירופה, הרצון לסייע לאחרים טבוע עמוק בתרבות הערבית. ערבי אמיתי, כך מסבירים לנו הצעירים המוסלמים באירופה, לעולם לא יעמוד מנגד בשעה שאחיו בצרה ומתמודדים עם רוצחים אכזריים. הוא מיד יקום ויצטרף לרוצחים. יצאנו לפגוש את חסן במגרש האכזרי בו התנדב לשחק. בשדה הקרב. חסן, ספר לי על הילדות שלך. אנחנו היינו שבעה אחים. אבא שלי תמיד היה מרביץ לנו כשהיינו לא עושים שיעורים. כל כך הייתה חשובה לו ההשכלה שלכם. אני לא יודע. הוא היה מרביץ לנו גם שהיינו כן עושים שיעורים. ולמרות החינוך הנוקשה, גדלת עם רצון שהעתיד שלך ושל אחיך יהיה טוב יותר. אני לא יודע. גם אחים שלי הגדולים היו מרביצים לי, אז אני גם הרבצתי. הגנת על עצמך מפני האלימות. לא, הרבצתי לאחים הקטנים. זה לא חוכמה להרביץ למי שחזק יותר, הוא ירביץ לך יותר. ההיררכיה והכבוד למבוגר יותר במשפחה שנעלמו מנוף תרבות המערב עדיין משחקים תפקיד חשוב בחיי המשפחה הערבית גם בשבטה בגולה. פתגם ערבי אומר, אפשר לחתוך את החזה ולאכול את הלב, אבל אי אפשר לחתוך את הלב ולאכול את החזה. חסן, כאשר תנצחו, איך אתה רואה את העתיד עם ישראל? אני מבטיח שנתייחס לישראל כמו אחים שלנו. אתה בעצם מדבר על החלטות לא פשוטות עבור העולם הערבי, ממש לחתוך בבשר החי. איפה לחתוך? כמו חסן יש צעירים רבים בכל התפוצות הערביות באירופה המגלים התלהבות רבה ורצון ליצור עתיד טוב יותר. האם נדע לנצל את שעת החסד ההיסטורית הזאת? האם נוכל לראות דרך העיניים שלהם כמו שהם מאוד רוצים לראות דרך העיניים שלנו ואפילו מתאמנים על זה עם גולגלות של חיילי צבא אסד? ימים יגידו. בית המשפט הכריע בעניין חברת IDB והעניק לנוחי דנקנר ארכה של חודשיים וחצי כדי להחזיר חוב של 800 מיליון שקל. עוד נודע לכתבנו כי נוחי דנקנר פנה לבנק לאומי בבקשה להלוואה של 800 מיליון שקל. ונסיים בידיעה משמחת. נמר מהספארי ברמת גן עבר השבוע דיקור סיני כדי לטפל בכאבי אוזניים. מהנהלת הספארי נמסר כי הכאבים אמנם ממשיכים, אך מאז הטיפול הנמר כבר לא מעשן. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו פנים. תנות, מה זה אמיצה, חבר'ה? יאללה, מסעיות, תנות! יאללה, חודים! יאללה, סיסות, יאללה, אופשו!